לפני כמה דקות קיבלתי שיחה לפלאפון שלי. כשהשבתי לשיחה, אמר לי הדובר, אני בדרך אליך. אני בדרך אליך עם אקדח מוכן, עם מחסניות ו-16 כליים. טלפון מזוהה. טלפון מזוהה. אדוני שר החוץ, ראש הממשלה החליפי, תלך, תלך. אתה הבאת את ההסתה הזאת. אתה הבאת את ההסתה הזאת. אני אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, אני עכשיו בדרך לאישה שלך. אני אומר לו, מה תעשה לי? הוא אומר, במקרה אני שוטר, אני עכשיו בדרך אליך, אני גר בצפון, בדרך אליך תחכה. מה תעשה לי? אני אומר לו. הוא אומר לי, אתה תכיר את האקדח שלי מקרוב. אני אטפל באישה שלך, בילדים שלך. מה תעשה להם? אני אומר לו. הוא אומר לי, במקרה אני שוטר בעצמי, למי תתלונן? למי תלך להתלונן? אומר לי, אתה פגעת בעם שלנו יותר מדי, זמנך נגמר, אני עכשיו בדרך אליך. כמובן שאת השיחה הזאת העברתי לקצין הכנסת, שהוא עומד עכשיו מול המשטרה כדי לאתר את אותו מאיים. אבל אני שואל אתכם, אני שואל אתכם, חבריי בקואליציה, אני שואל אותך, אדוני השר, אתם מודעים למה שאתם עושים? אתם מודעים לשסע, לכיתוב, למה שאתם מפיצים? כולנו קראנו את האיגרת של נפתלי בנט, רעל, רעל הוא קרא לי ולחבריי.